והנה, אנחנו כן עסוקים כאן במעלתה של התורה. כן. אז כאן דיברנו גם על הערך של חידושי תורה. שחידושי תורה מביאים שפע יתר בעולם, והוא הביא לזה מספר מקורות. והנה המברך מתברך. כלומר, כיוון שזה שאדם עוסק בתורה, הוא הביא ברכה לעולם כולו. המכוח זה שהוא הביא ברכה לעולם כולו, גם לו מגיע ברכה. לכן המברך מתברך. שער רביעי, פרק תדוו. מה כל כך מסובך? מה? מה אמר? זה לא אותה מהדורה שיש לו, מה אתה מדבר? שער רביעי, פרק תדוו. אתה בשידור ישיר וכל העולם מחכה רק לך. אתה רוצה שאני אעבר אותך? יפה, טוב. והנה המברך מתברך ומברכתם של העולמות יבורך גם האדם העוסק בה כראוי לאמיתה הגורם לכל זה. זאת אומרת שיש מה שנקרא היזון חוזר. אתה מברך, אז אתה גם מתברך. למה אתה מתברך? כי גם השפע שירד לעולם מכוחך גם שב אליך. וכבוד השם חופף עליו כל היום. הוא משיג לנשמה אצולה ממקום קדוש. לפי ערך גודל עסקו ודיבוקו בה. וכמו שאמרו, אדם מקדש עצמו מלמטה וקדשין אותו מלמעלה. מעט וקדשין אותו הרבה. אדם פותח פתח, ואז הוא מקבל שפע רב. עד כאן מקור מהגמרא, נכון? המקור הזה שאומר כאן, אדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה, מעט מקדשים אותו הרבה. זה גמרא במסכת יומא. וכדרכו, הוא גם מביא כאן מקורות מהזוהר, שגם בזוהר זה כתוב. הנה, ובהקדמת הזוהר י' ב' עמוד ב', פיקודה חמישה, בהי קרא, אית תלת פיקודין. ואחד, למילעי בוראיתה. כמה שם מדובר, מה זה בהיקרא? זה הפסוק, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ, על פני ריקי השמיים. אז הזוהר, כדרכו, לומד מהפסוק הזה שלוש מצוות, והמצווה השלישית שהוא לומד, זה המצווה לעסוק בתורה. כן? אני חוזר לדברים שכתובים כאן. בהיקרא אית תלת פיקודין. ואחד, אחד מהם, למילעי באורייתא, להשתד על הבא, ולאפשה לה בכל יומה, לתקנה נפשה ורוחה, דכיוון דברנש יתעסק באורייתא, יתקן בנשמתה אחרה קדישה. דכתיב, שרץ נפש חיה. נפש דהי חיה קדישה. אחד השתדל באורייתא, באור רחיש ודרחיש בה, זכי להי נפש חיה, ולמהדר כמלאכין קדישין, וכו'. דא אורייתא דאיקרא מים, ישרצון ויפקון ריחשה דנפש חיה, מאתר דאי חיה, ומשכין לה לטאטא. כמה דאת אמרת ועל דא, אמר דוד, לב טהור ברא לי אלוהים, לבילעי באורייתא. וכדין ורוח נכון חדש בקרבי. יש פה אגב טעות, הוא כתב כאן וכדין, זה טעות חמורה, זה אין לזה שום קשר לארמית, וכדין צריך לתרגם. בבקשה? האם אפשר לתרגם? בואו נתרגם. ובהקדמת הזוהר י' ב' עמוד ב'. פיקודה חמישה, המצווה החמישית וכולי. אתה איתי? כן. בהי קרא, בפסוק זה, אית יש, תלת שלוש, פיקודין, מצוות וכולי. עד כאן אתה איתי? טוב. ואחד למילעי באורייתא. ואחת, כמו זה השלישית, היא לעסוק בתורה. למילעי באורייתא, לעסוק בתורה. אתה איתי? בסדר. להשתדלה בה, להשתדל בה. ולהפשה לה, להוסיף בה, בכל יומה, כל יום. לתקנה נפשי ורוחי, כדי לתקן את נפשו ורוחו.
דכיוון דברנש יתעסק באורייתא, כיוון שאדם עוסק בתורה, יתקן בנשמתה אחר קדישה, מתקן בנשמה אחרת קדושה. גם מקבל נשמה נוספת. דכתיב שנאמר שרץ נפש חיה. נפש דהי חיה קדישה, של אותה חיה קדושה. חיה זה מדרגה בנשמה. הוא מקבל לא רק נפש רוח ונשמה, הוא גם מקבל חיה. מכיר את המושגים האלה? שמעת על זה? דברים איתך. שמעת על המושגים נפש רוח נשמה חיה ויחידה? כן או לא? כן, שמעת. בסדר, יפה מאוד. אז הוא כן, הוא אומר לך שלפני שאדם עסק בתורה יש לו נפש ורוח, ואולי קצת נשמה, על ידי עסק בתורה הוא זוכה גם לחיה. עד כאן מובן? מה? זה יותר עליון. כן, הרי אנחנו הולכים ממטה למעלה. נפש, למעלה מזה רוח, למעלה מזה נשמה, למעלה מזה חיה, למעלה מזה יחידה. בסדר? דכתיב שרץ נפש חיה. נפש דהי חיה קדישה, של אותה חיה קדושה. וחד השתדל באורייתא, כשהוא משתדל בתורה, בהו רחיש ודרחיש בה, באותו דיבור שהוא עושה, שהוא מדבר בה, זכי וזוכה להי נפש חיה, לאותה נפש חיה. הוא מהדר, והוא חוזר להיות כמלאכין קדישין, כמלאכים קדושים וכו'. דה אורייתא, זו התורה, דעיקרי מים, שנקראת מים, ישרצון. כלומר, שהוא עוסק בתורה, שהוא שורץ את המים, כלומר, מביא תורה, ויפקון רחשה דנפש חיה מאתר די חיה, ויצאו דיבורים של נפש חיה מאותה חיה. פה כתוב כאן, היה, נכון? שמת לב? אלו, אצלך לא. אצלך זה כתוב נכון, אבל בדפוס שלי זה דפוק, וכרגיל הוא עושה טעויות בלפסוף. אז חיה, צריך להגיד, ומה שכינה לתעתה ומושכים אותה למטה, כמו דעת ברינן, כפי שאמרנו. ועל דה ועל זה אמר דוד, זה אני לא מתרגם, זה בעברית, לב טהור ברא לי אלוהים, למילאי באורייתא, כדי לעסוק בתורה. אוכדין, מה זה אוכדין? ואז, ורוח נכון, חדש בקרבי. נכון, פה הוא ניקד, המנקד, שלא יודע עברית, ובכל תרשה לעצמו לכתוב את זה, אוכדין, כאילו שקשור לדין. לא, זה לא דין, זה כדין. כן, בבקשה. כמו שאנשים גם בקדיש אומרים, דיווי עתרה הדין, זה טעות, דיווי עתרה הדין. כן, בבקשה. נו, אז מה? מדרגות שונות. מדרגות שונות. הלאה. והוא, מי זה הוא? העוסק בתורה, הרודה ומושל בכל. וכל הדינים בישין מסתלקין מעליו. ואין להם עליו שום שליטה, חס ושלום. בין בעודו בזה העולם, כמו שכתוב בפרק כמה דברכות, אמר רבי שמעון בן לקיש, כל העוסק בתורה ייסורין בדלין אבנו. ובפרק כיצד מעברים, חש בראשו יעסוק בתורה שנאמר, חש בגרונו יעסוק בתורה שנאמר, חש במעב, חש בכל גופו יעסוק בתורה שנאמר ולכל בשרו מרפא. וכאין סגנון זה אמרו בויקרא רבה פרשה י"ב ובתנחומא פרשת יתרו ובמדרש תהילים מזמור קי"ט עדיין שם. ובתנא דבי אליהו, סדר אליהו רבה, פרק ה', מקימים מעפר דל, אדם שעבר עבירות הרבה, וכנסו עליו ביתה, וחזר, ועשה תשובה, וקורא תורה, נביאים וכתובים, ושנה, משנה, מדרש, הלכות ואגדות, ושימש חכמים, אפילו נגזרו עליו 100 גזרות, הקדוש ברוך הוא מעבירן ממנו וכו'. כן. אנשים עושים את זה וזה לא עובד. כן? אתה בטוח? אני לא בטוח. אבל מי אמר שזה תמיד לא עובד? אתה אומר שזה תמיד לא עובד? לפעמים זה לא עובד. מה? לא יודע, זה עניין של זכות גם. אבל יש דבר כזה שזה עובד. האמת היא שפשט הדברים זה חש בראשו, אפילו שחש בראשו יעסוק בתורה. כן, אבל יש גם צד כזה, שברגע שהאדם יש לו דבר שחשוב לו בחיים, אז הדברים האחרים לא חשובים לו. למשל נגיד שיש לך כאב ראש, ואני צובט אותך בחוזקה ביד. מה עם הכאב ראש? מוסד. נשכח, לא משמעותי.
אז אם האדם עוסק בתורה, כוונה שזה העסק שלו, כלומר שזה העניין שמחיה אותו, אז זה כאב ראש, לא חשוב. כן, ייסורים בדלים ממנו. כן, מה אתה אומר? כתוב בו, והוא עוד יום מושל בכל. על הקדוש ברוך הוא אומרים מושל בכל. נכון. על הקדוש ברוך הוא אומרים שהוא מושל בכל. ואז גם על העוסק בתורה, כן, אנחנו משווים את עצמנו אליו, שנאמר כי בצלם אלוהים עשה את האדם. בפרק א' של שער א' של ספר נפש החיים, הוא כבר הסביר את זה, בהתחלה של הספר, שהאדם הושלט על העולמות, ולכן הוא בדמיון השליטה של הקדוש ברוך הוא, שעליו נאמר אלוהים בעל כל הכוחות כולם, נכון? אמרנו את זה או לא? אם אני מזכיר את זה, זה בסדר. כלומר, זאת האמת, נכון? אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני העליון כולכם. ושם, רש פרק ו', מה זה שם? בתנת אליהו, יפה. רבה, כמובן. הביאני המלך חדריו. כשם שיש לקדוש ברוך הוא חדרי חדרים בתורתו, כך יש להם, לתלמידי חכמים, לכל אחד ואחד, חדרי חדרים בתורתו. אפשר לעשות אפילו מזה אתר, נכון? ואם ראית שהייסורים ממשמשין ובאין עליך, רוץ לחדרי תורה, ומיד הייסורים בורחים ממך, שנאמר, לך עמי בו בחדריך. וגומר, מה זה וגומר? המשך הפסוק, מה כתוב במשך הפסוק? לך עמי בו בחדריך, וסגור דלתך בעדיך, חבי כמעט רגע, עד יעבור זעם. נכון? אז יש צד כזה של ההגנה. לכך נאמר, הביאני המלך חדריו, נגילה ונספחה בך, במה שגידלתנו ורוממתנו, וקשרת לנו כתר גדול בדברי תורה מסוף העולם ועד סופו. כן. איזה סוג של לימוד תורה, איזה רובד, משנה אופן לימוד תורה, או שזה... לכאורה, זה מלומד תורה לשמה. נאמר. לשמה, אנחנו עסקנו בערך באיזה 12 פרקים בהגדרת הלשמה. למה אתה לא אומר? מסוף העולם ועד סופו. למה להתחיל מהסוף? זה מהתחלת העולם ועד סופו, אתה אומר. אז אין סוף, כן? מההתחלה ועד התחלה, אני יודע. למה להגיד מסוף העולם ועד סופו? זו השאלה? כן. תשובה, אינני יודע. ושם, בפרק ה', כן? בבקשה. הציבורת מכריחה, דווקא אנשים חולים, גם הרבנים אומרים להם, איך לנו אחריך בית, תשכב, כואב לו הראש, על הבטן, זה הכל, תשכב בית, תנוח, תתחזק, תבוא. נכון. זה כאילו, לפי זה, זה בעיה. לא. אלא אם תגיד זה כאבי ראש תמידי. לא. יש הבדל בין אופן מיידי של טיפול לבין אופן מתמשך. נכון, בן אדם פתאום, אני יודע, מרגיש מאוד לא טוב, שישכב. אז זה באופן מיידי, זה הדבר הראשון שעושים. אבל אני אומר, כרפואה כללית, זה שאדם הוא עייף, זה לא בגלל שהוא עבד קשה. זה גם בגלל שהוא עייף נפשית. חולשת הנפש. כן, אז לכן אומרים לו, תעסוק בתורה, זה ייתן כוחות. לטווח ארוך. זה כמו שלמשל להבדיל בתחום הפיזי. אם אדם למשל הרבה זמן לא עשה התעמלות, אז הוא חלש. אומרים לו, לך תעשה התעמלות, זה יחזק אותך. עושה התעמלות פעם אחת, מה קורה לו? כל השרים פוסים. יותר עייף, יותר כן, השרים פוסים וכו'. אז מה אמרת שזה יעזור? כן, זה יעזור, לטווח ארוך. כל כאב הוא באיזשהו מקום, כמעט, פסיכוסומטי. טוב, ושם פרק 50. האמתי, רוב המקורות שמובעים כאן זה דברים פשוטים. כלומר, אני לא מעריך בזה, לא מעמיק בזה, כי זה דברים יחסית פשוטים שאנחנו קוראים כאן. לא כל, בכל פרק ופרק, רבי חיים מוולוז'ין מוכרח להגיד דברים עמוקים. נכון? מספיק כבר אמר דברים עמוקים עד עכשיו. ושם בפרק 50.
ויהי הם מה הולכים, הלוך ודבר. על מי זה נאמר? ויהי הם מה הולכים, הלוך ודבר. על מי זה נאמר? רמז, זה במלכים. ב' פרק ב' פסוק י' א'. נו. מי יש שם? אליהו ו... ואלישע, יפה. לא חצים אתכם, בסוף אם משהו יוצא. כן, אני צריך לעשות את כל העבודה. מכיר את הדיאלוג בין אליהו לאלישע? הלו, כן, טוב. ואין דבר אלא דברי תורה. וכשנשתלח מלאך, ובאו מצאם שהיו עוסקים בתורה, ולא היה יכול לשלוט בהם. מכאן אמרו, שני בני אדם שהולכים בדרך ועוסקים בתורה, אין דבר רע יכול לשלוט בהם, עיין שם. בואו נבדוק, עוד פעם נקרא. וכשנשתלח מלאך וכולי. לא, מה זה מלאך? אז אתה כן יודע. לא שאלת, אם כן, למה שאלת מי נשתלח? הרי כתוב לך. כלומר, אליהו הסתלק מן העולם, נכון? אז נשלחו מלאכים כדי ליטול אותו, ולא הצליחו. למה? כי הוא היה עסוק בדברי תורה עם אלישע. אז אם דברי תורה זה למעלה מן המלאכים, ברור שמלאך לא יכול להיטפל לאדם שעוסק בתורה. אבל הוא עושה לו טריק, כמו דוד המלך. אז לא עשה. מה? ובזוהר ויחי, ולכן שם ברור בסוף מרכבה, נכון? מרכבה מאש, הוא עושה אש, מרכבת אש. ובזוהר ויחי, רשמן ב' סוף עמוד א', יששכר חמור גרם. מה זה גרם? בעל עצמות. אז זה חמור חזק. פתח ואמר, לדוד השם אורי וכולי. כמה חביבי נינון מילין דאורייתא. כמה חביבי נינון דמשתדלי ואורייתא. כמה קודשה בריחו. בכל מן דשתדל ואורייתא לא דחיל מפגעי עלמא. נתיר הוא לעילה, נתיר הוא לתתא. ולא עוד. אלא כפי, אלא כפי, סליחה, לכל פגיעי דעלמה, והחתלון לרומקה דתהום רבה. תחזה, בשעתה דעל לליה, וכו', כדתעה רוח צפון נתפליג לליה, התערותה קדישה התער בעלמה, זכח ולקד ההוא ברנש, תהיו כהים בהי שעתה ושתדל באורייתא. כיוון תהיו פתח באורייתא, כל עינון זיינין בישין, העיל לון בנוקבה דתהום רבה. בגיל כך, יששכר, נשתדלותי ואורייתא, כפית לה, לחמור ונחית לה. דהו סליק נזקה על מה? ושבים מדורי בין המשפטיים וכולי. אתם רואים שכן, לפי הזוהר, זה לא יששכר שהוא החמור, אלא הוא משתלט על החמור. מה אתה אומר? האם אפשר לתרגם את החלק האחרון? כן, ושבי מדורי בין המשפטיים, והוא שם את מדורו בין המשפטיים. משפטיים זה מילה בעברית. משפטיים זה הכוונה מקום שבו מניחים את הקדרה. לשפוט קדרה, נכון? אז כתוב, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. משפטיים זה המקום שבו שמים את האוכל. הכוונה ששכרו שמור לו. כן, שמה זה זה הטענה של דבורה שמה. כן, בדיוק. לשמוע שיריקות הדרים. כן. אם כי יש כאלה שפירשו שמה משפטאים מלשון שפעים. כלומר, כן, כי שמה זה עם השריקות של הדרים. לא, זה לא כך פשוט. אפשר גם וגם. כן, מה אתה אומר? מה זה החמור שיששכר גובר עליו? זה הכוחות המזיקים. חמור נוער, זה מזיק. יש גם שם של מזיק או זה שם קליטנים? זה כינוי למזיקים. לכל הכוחות המזיקים בעולם יש כינוי, קוראים להם חמור. זה נקווה התאום הגדול, מה זה? סליחה? מה זה נקווה התאום הגדול? מה זה נוקווה דתהום רבה? זה המדור של הרשע. הרשע הולך ומתקבץ שם, כמו ביוב כזה, ביוב של העולם. שאול ביוב? לא, זה יותר משאול. זה
שאול זה קטן, כקטן. זה נמצא למטה? אה? נמצא למטה? שאלה מה זה למטה? אין מטה פיזי שם. כן, אז איזה מטה? אז זה למטה, אתה כוון. זה בשמרים של המציאות. וכן אמרו זיכרונם לברכה בפרק שלישית בסוטה. דהתורה, אגונה מגנה מן האיסורים, שהתורה מגינה מן האיסורים, בין בעידנה דה הסגבה, בין בעידנה דה להסגבה. כי היא, היית שם, כי היא גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חיי. ראינו, אפילו בעידנה דה להסגבה, כל זמן שהוא דבוק ולא פירש חז ושלום מחיי העולם שלה, ודעתו עליה תמיד לחזור ולהגות בה. בסדר? יש פה יער. איך עובד העיקרון הזה במקרה של צדיק ורע לו? נכון, אמרנו שמי שעוסק בתורה ייסורין בדלים ממנו. ומה עם זה שיש צדיק ורע לו? שואל השואל. שאלה טובה, לא? נו, מה התשובה? גלגול. אפשר עוד שדוק ככה אתה במחשבה? לא, אני חושב שצדיק לא רע לו. כן, כלומר זה הסיפור הידוע על רבי זושה. שרבי זושה מהניפולי היו לו הרבה ייסורים, נכון? והוא התמודד איתם יפה. אז היה איזה יהודי אחד ששלחו אותו לרבי זושה, כי גם ליהודי הזה היו ייסורים. אמרו לו, לך לרבי זושה, הוא יגיד לך איך להתמודד עם ייסורים. אומר לו, שלום רבי, שלחו אותי אליך כדי שתלמד אותי איך מתמודדים עם ייסורים. אומר לו, רבי זושה, אינני מבין מדוע שלחו אותך אליי, בטח זו טעות. כי לי אין ייסורים. מובן? כלומר, הוא לא שם בכלל. זה כמו, אני אגיד לכם דברים אכזריים נורא. מוכנים לשמוע? זה לא דברים שלי, זה דברים של הרמב״ם ממורה נבוכים חלק שלישי, זה בסדר? אם יש פה מישהו רגיש, ראו, זהרתם, נא לצאת כבר עכשיו. הרמב״ם, כשהוא מנתח את הייסורים של איוב, אומר כך, איוב היה צדיק, אבל חכם הוא לא היה. איך הוא יודע שהוא לא היה חכם? כי הוא התלונן. מה? זה לא מה שאומר הרמב״ם. הרמב״ם, איוב לא היה חכם, ולא כתוב בתנ״ך שהוא היה חכם, וזה בגלל שהוא התלונן. למה זה לא בסדר שהוא התלונן? כי הרי, מה כבר קרה? סך הכל, מה קרה? הלך לו הרכוש. נכון? אומר הרמב״ם, זה רק רכוש. מתו לו הילדים, זה רק ילדים. הלכה לו הבריאות, זה רק בריאות. אם יש לו דעת אלוהים, מה אכפת לו מכל זה? אמרתי לכם שזה אכזרי, אבל זה מה שכותב הרמב״ם. עכשיו, האם זה אומר שלפי הרמב״ם אז יואב לא צריך שזה יהיה כואב לו, צריך להיות אדיש, לא רגיש? ודאי שלא. לפי הרמב״ם, מי שמפתח אדישות במצבים כאלה, זה אכזריות. אלא שזה לא היה צריך להוות עבורו שערוריה מטאפיזית. הרי איוב התלונן, הוא אומר, מה שקורה זה לא בסדר, זה סקנדל, זה... תירגע, מה קרה כבר? רק מתו הילדים, הלכה רכוש, הלכה הבריאות, מה יש? מה אתה עושה מזה עניין? כך אומר הרמב״ם. מה שאין כן, אם הוא החכם, שהוא לא היה מתלונן. מה? לא כן הוא היום. הרי כל האיסורים באים לצורך מטרה כלשהי, זה לא שאתה רוצה להשתעשר. לא אמרתי שלא באו לצורך מטרה כלשהי. הבעיה היא אחרת. זה שיוב לקח את זה באופן קשה כל כך, שכבר לא הייתה משמעות לחייו לפי דעתו. וזה מניין. אבל מה הדעה שהוא עשה בכוונה? אבל זה לא הפירוש של הרמב״ם. סירה, מטרתי איננה עכשיו לדעת מי צודק בפירוש של איוב. מטרתי להביא עיקרון שמביא הרמב״ם שהוא נכון, מה שלא יהיה, גם אם זה לא הפירוש של איוב. ולכן זה הובה. בסדר? בכלל, כל גדול, כשאנחנו מביאים איזשהו רעיון, השאלה אנחנו צריכים להתאפס לכל הצדדים של הרעיון ולכל ההקשרים, או לא. והתשובה היא, לא. שלום כבוד הרב וברוך שובכם.
האם כבודו מקיים בגופו, חש בראשו יעסוק בתורה ונמנע מטיפול תרופתי בהצטננות? אדוני היקר, זאת לא הצטננות, זאת אלרגיה. ואני כן לוקח משהו, אבל אני לפעמים נמנע בגלל שזה גורם לנמנום. ולכן אני הפסקתי אתמול לקחת את התרופה כדי שלא יתנמנם. זה הכל. אז אני עושה חשבון, מתי זה כדאי להיות עם האלרגיה, מתי כדאי להיות בלי האלרגיה ולהתנמנם קצת. זה הכל. תודה רבה על ההתעניינות, יישר כוח. זיכיתי אותך בביקור חולים אינטרנטי, ממש יפה. טוב. ומה שכתוב, אני קורא כאן בהגה, ומה שכתוב גמלת הוא וכו'. כן, גמלת הוא טוב ולא רע. מי זו שגומלת טוב? התורה. נכון? כי גמול, פירוש, תשלום גמול למי שהטיב איתו מקודם. אגב, יש דבר שמלמדים בבית הספר לבגרות, בדקדוק, והוא לא נכון. מלמדים שגמול זה לטובה ותגמול זה לרע. נכון? פעולת תגמול על רע. גמול על טוב. לא היה ולא נברא. בת בבל השדודה אשרי שישלם לך את גמולך. גמולך שגמלת לנו. שמה זה לרע? מה אשיב לשם? כל תגמול לא היא. עליי. שמה זה לטובה. כך ש... מה? המען. מה? כן, אני אומר, גמול ותגמול הם מילים מתחלפות, וכל ההבחנה הזאת שמלמדים לבגרות היא לא נכונה, אבל היא מאפשרת לעבור בגרות. נכון? אז מה הפירוש של גמול? פה הוא אומר, גמול תשלום. לא משנה, זה טוב או מה? מה כתוב כאן? כי גמול פירושו תשלום גמול למי שהיטיב איתו קודם. זהו שכתוב שהתורה משלמת גמול טוב לאדם שעושה טובה עמה, היינו כשעוסק בה לשמה, וגם אם עוסקו בה שלא לשמה לגרמה, כן, בשביל הטובה האישית שלו ולא להיטיב איתה, שמהראוי היה שהתורה תגמלנו רע חס ושלום, אם כל זה אינה גומלת לו רע חס ושלום. כלומר, היא מצ'פרת. גם מי שעוסק בתורה שלא לשמה, התורה אומרת, בסדר, הוא שייך לי. ועד רבה, גם בשמאלה, היינו למסמעילים בה שלא לשמה, היא נותנת לו עושר וכבוד בעולם הזה, עד כאן. כן? אורך ימים בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד. מה זה בימינה? לעוסקים לשמה. בשמאלה, לעוסקים שלא לשמה. אז בימינה זה עולם הבא. אורך ימים, זה נקרא עולם הבא. אבל בשמאלה לפחות עושר בכבוד יש לו. טוב, פרק תזיין. אתם רואים שהלימוד כאן הוא יחסית קל, שאמרנו. מה? למה עושר? כי טוב לו. אדם שיש לו תורה, יש לו חיים נוחים. יש לו חיים נוחים, אז גם העסק שלו נעשה בניחותה. ואז הוא לא יעשה שטויות, לא ישקיע איפה שלא צריך להשקיע, למשל. פרק ת"ז. וגם מעבירים ומסלקים מעליו כל הטרדות והעניינים מעול דרך ארץ וכו'. וכל שאר ענייני זה העולם, המונעות תמידות העסק בתורה הקדושה, כמו שאמרו, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. שאלה. איך ממה חיו, ממה בא התקציב של הישיבה של רבי חיים מוולוז'ין? מוולוז'ין. בעלי בתים, לא? מכספי חלוקה. מה? כספים שאספו מהקהילה. מה? תורמים. מה פתאום? המדינה. לא, איזה מדינה? מהמיסים. מהמיסים, מה פתאום? שכר לבית. מה פתאום? היה לרבי חיים מוולוז'ין עסק של בדים. היה לו בית חרושת קטן. שבו הוא היה מייצר בדים. ואז רבי חיים מוולוז'ין היה אדם עשיר, והוא פרנס מכספו את הישיבה. ככה זה התחיל. אז מה עם כל הסיפורים האלה שהוא שלח לכל מיני גבירים שעשו כסף? אחר כך, אחרי שכבר היה בסיס כלכלי לישיבה, אז הוא פנה לתורמים להוסיף. אבל הבסיס הראשוני של הישיבה היה בית חרושת קטן שהיה שייך אישית לרבי חיים מוולוז'ין.
כן. ההלכה שה... לא יודע, שהוציאו באירופה, לא יודע, זה דווקא בוולושים ש... שצריכים לפרנס את תלמידי החכמים, את ה... כן, כן, בוודאי, הייתה גם התנדבות של הקהילות, איזה מין מס קהילה כזה, לפרנס תלמידי חכמים. אבל הוא אומר, בהתחלה, בהתחלה. זה התחיל מבית חרושת קטן לבדים שהיה בעלותו האישית של רבי חיים וולוז'ין. זה יוצא מן הכלל שלא מעיד על הכלל. מה? זה יוצא מן הכלל שלא מעיד על הכלל. אגב, מי הפעיל את הבית חרושת? אשתו. אשתו. לא, לא היה זמן, הוא היה צריך ללמד בישיבה. החפץ חיים, אשתו עבדה. החפץ חיים הייתה לו מקולת. כן. אבל הוא דיאל אותה, לא אשתו. פעם אשתו, פעם הוא, אבל הוא היה שם גם במקום. מה? אבל כל אדם בר דעת מתחיל עם עוני אישי כלשהו, ואז השאלה אם הוא ממשיך עם העוני אישי, או נטל על הציבור, נמכה זה בצורה קיצונית. אז זה שהאבולוז'ין מתחיל ככה, זה לא מיד על הכלל שזה הדרך. אני לא אמרתי שזה מיד, אני רק סיפרתי עובדה היסטורית. אסור למסור עובדות היסטוריות? שאלה אם הן מוסיפות או לא. ודאי שהן מוסיפות. זה שרבי חיים וולוז'ין רצה שהקהילה תפרנס את הישיבה, זה ידוע. אבל חוץ מזה צריך לא לשכוח שנקודת המוצא הייתה בהקרבה אישית. הוא יכול היה להשתמש בכסף הזה בשביל לקנות עוד שטיח. והוא לא עשה את זה. כן? כלומר, אתה מוכן לתת משהו מעצמך, אז אתה יכול לבוא גם לתבוע מאחרים. זה לא מתחיל מזה ש... כדאי ללמוד תורה, כי זה המקום הנוח כדי להתפרנס. כן? זאת לא העמדה הנפשית שמדובר עליה. בסדר? אז השאלה של משה רבנו לשם הייתה שאלה פשוטה לכאורה. יפה. השאלה שמשה שאל את הקדוש ברוך הוא, מדוע יש צדיק ורע לו וצדיק וטוב לו? רשע וטוב לו, רשע ורע לו. נכון? לכאורה השאלה הייתה פשוטה. לצדיק לא רע לו, נכון? מה? אבל מצד האמת השאלה של משה הייתה שאלה עמוקה מאוד. כי השאלה היא, אם הוא צדיק אז איך רע לו? הרי לכאורה זה סותר מה שאני אמרתי. הוא צדיק, לכאורה ייסורים לא צריכים לעניין אותו. אז למה רע לו? אז זה רע הזה. אז איזה רע אחר. מה? איזה רע. זה רבי נחמן מברסלב מסביר. צדיק ורע לו, זה צדיק שאין הלכה כמותו. אז רע לו. עכשיו, למה הצדיק יכול להיות שרע לו? למה אין הלכה כמותו? למה? כי הוא מבין משהו שהדור לא מבין. כלומר, הוא לא בדור, הוא, אין התאמה בינו לבין הדור. הדור פוסק אחרת. כמו רבי מאיר? למשל, כמו רבי מאיר. רבי מאיר, איך אומרת הגמרא, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שאין בדורו כרבי מאיר, ומדוע לא פסקו הלכה כמותו? מפני שלא ירדו חבריו לסוף דעתו. אז יש לו ייסורים. זה צדיק ורע לו. מה אכפת לו? כי הוא רוצה להטיב עם הדור. ומה זה צדיק וטוב לו לפי זה? שלחה כמותו. עכשיו נשאלת השאלה, באמת, איך, יש פה בעיה, כי יש עיכוב טובת הדור. כי הרי מה זה רשע וטוב לו לפי זה? רשע שהלכה כמותו. מה, רשע הלכה כמותו? הוא רשע. מקבל את השכרה שלו בעולם הזה. אלא, לא, תלך לפי אותו היגיון. אומר רבי נחמן, רשע וטוב לו, זה רשע שמקורב לצדיק שהלכה כמותו. מה? ודאי שהוא מקורב. כל רשע יש לו צדיק שהוא מקורב אליו. כי הוא אומר, אתה שואל את הרשע, תגיד, מי הצדיקים שאתה מכיר? אני מכיר את הצדיק ההוא, שהלכה כמותו. אז יש לו תקווה, כי זה צדיק שמבין אותו, מבין את הדור. מה זה רשע ורע לו? זה רשע כזה שהצדיק שהוא מכיר, זה צדיק שאין הלכה כמותו. אז אין לו סיכוי. אז רע לו. מה זה שהוא מכיר אותו, הצדיק הזה? כי, נגיד ככה, אם הוא רוצה לעשות תשובה, הוא צריך להזדהות, נצטרך מושא הערצה כלפי מישהו שמבין אותו. אז הוא, צדיק, הוא צריך צדיק שמבין אותו. צדיק שהלכה כמותו, זה צדיק שמבין אותו. כי הוא מבין את הדור. אבל יש צדיק שהוא לא מבין את הדור. אז הוא לא יוצר שום אמפתיה. ולכן הרשע יישאר רשע. אז זה רשע ורע לו. לא רק שהוא רשע, אלא הוא נדפק בזה שהצדיקים שהוא מכיר, זה הצדיקים שאין הלכה כמותם. כן. זה יש עניין ליישב את זה עם מה שהבעל תניה אומר? זה הגדרה אחרת. למה אתה רוצה לחבר כל דבר עם כל דבר? רבי נחמן ברסלב אומר מה שהוא אומר, בעל תניה אומר מה שהוא אומר. עכשיו,
עכשיו, אבל מה היום? מה היה הפירוש של זה עד שרבי נחמן הביא את הפירוש? הרי לא יכול להיות שמשה רבינו חיכה לרבי נחמן. ודאי שמשה רבינו לא חיכה לרבי נחמן. רבי נחמן מסביר לך מה התכוון משה רבינו. שלום רבינו. איוב לא היה חכם כי הוא התלונן למרות שלא היה צריך. כי לא היה חסר בדעת אלוהים. אך אם הוא לא היה חכם, סימן שלא הייתה לו דעת אלוהים. ולכן אכן צריך להתלונן. פרדוקס? תודה. אני לא מבין בכלל את השאלה. לכאורה אתה חוזר בדיוק על מה שאני אומר. הוא מתלונן כי אין לו דעת אלוהים. הוא לא מבין את הערך של דעת אלוהים. הרי איך אמרו, אומרים, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? שלום רב, אם מלאך המוות לא יכול לשלוט, סוגריים לגעת, במי שעוסק בתורה, ואליהו אלישע דוד המלך, וגם לומדים שלא יכול לגעת במי ש... יש לי פה כל הזמן איזה... טוב. במי שנמצא עמוק באיסורים, יוב. יוב לא היה באיסורים. משהו נאסר על יוב? האיסורים. אבל הוא כתב באיסורים. אתה חושב שהוא לא יודע עברית? הייתכן שיש קשר בין לעסוק בתורה ולעבור איסורים? תודה. לא יכול להיות. אדם שעוסק בתורה לא עובר איסורים. נכון? האיסורים. האם יש קשר בין... אם הוא עוסק בתורה, אז הוא לא צריך איסורים. שלום לכבוד הרב. איך ניתן לקום לאחר נפילות כה רבות? מה עושים שהחברה צוחקת עלייך? זה יהיה בסדר, וכל מה שהיה רק היה, מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. טוב, הלאה. לא, באמת, כל רגע נולדים מחדש, לא? יש פה זה האמת היא, יש פה הברק הזה מהחלון, גורם שאני לא רואה טוב. טוב, רבנו, הסיפור של רב חיים שוחזר בימינו, הרב משה בוצ'קו זצ"ל, היה לו בית חרושת לבדים, ולא נהנה מהישיבה ולו אגורה אחת. אני יכול להעיד שבסעודה השלישית בישיבה הוא היה לוקח כוס מים בלבד. אשרנו שזכינו. כן, זה נכון, הרב משה בוצ'קו זצ"ל היה יהודי יוצא מן הכלל שמעולם לא קיבל אגורה מהישיבה, אבל לא רק זה. הוא זה שפרנס את הישיבה והוא היה עושה בעצמו את הקניות של האוכל לישיבה וסוחב את הסלים כדי שיהיה לבחורי הישיבה מה לאכול. בלי מתווכים, בלי כלום. הוא זה שהיה מטפל אישית בישיבה. אני לא יודע אם הוא זה שהיה מבשל, אבל הוא זה שהיה עושה את הקניות. זה אני יודע. עד גיל 90. טוב, בבקשה. לא, הוא חשב שלימוד תורה בלי מלאכה זה לא זה. מה? אין לו חשבונות. אפשר לומר בצער שהרבה מדי חילוניים הם רשעים ורע להם. יכול להיות, לא יודע. מן הסתם הם כולם מחוברים לצדיק שהלכה כמותו, לא? טוב. איפה היה? איוב היה נביא של הגויים? מי? איוב, נביא? איוב, האם היה נביא של הגויים? למה אתה שואל? אני רוצה להקשות כאילו על הרמב״ם. אתה רוצה להקשות על הרמב״ם? אז תקשיב כשנגיע במורים דיווחים בחלק שלישי, כשמדבר על איוב, תקשיב עליי. זה קשור, מה? זה קשור, אתה יודע שגם איוב, איוב זה גם שם בערבית, איוב. יש גם שם כזה. בכלל, השפה הערבית והשפה השמית קרובות זו לזו. כי יש להם מקום משותף, בפרוטו-שמית. פרוטושמית זה רעיון שהתחדש באקדמיה כמין שפה תיאורטית שלפני הכתב. הכתב, אגב, יש כמה סוגי כתב. יש כתב אלפבטי, יש כתב אידאוגרמי, יש כתב חרטומי. הבנתי את המשרד. כן? כן, הבנת את המשרד. בסדר, לא, אפשר לקשור כל דבר, אתה יודע. בסדר. אז בואו נחזור.
וגם מעבירים ומסלקים מעליו כל הטרדות והעניינים מעול דרך ארץ וכו', וכל שאר ענייני זה העולם המונעות תמידות ההישג בתורה הקדושה, כמו שאמרו, כל המקבל עליו עול תורה מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. האמת היא, זה קשור לעובדה שיש חירות בתורה. אם אני בן חורין, אז אין שום סמכות שיכולה לגבור עליי, לא תורה ולא מלכות ולא דרך ארץ. כן, אני מקבל עול תורה, אז אין עול מלכות, אין עול דרך ארץ, זה מובן מאליו. עול דרך ארץ זה לא משועבד לזה. הוא לא משועבד לדרך ארץ. יש אנשים שלחוצים, הוא לא לחוץ. כמו שרבי נחמן ברסלב אמר, אני חושב שכבר הזכרנו אותו היום בשיעור, אנשים דואגים לפרנסה. אבל מה כבר יכול לקרות? שאני אמות ברעב? הרי מלא צריך למות פעם. טוב. ואמרו במדבר רבה, מה? ובד... מה? מה זה עול מלכות? מלכות זה השלטון. השלטון, יש לו כל מיני... גם אם הוא ילך לשירות הצבאי, הוא יפטור מזה, זאת אומרת, הוא יישאר חופשי. ואמרו במדבר רבה ובתנחומה, פרשת חוקת, שמזה הטעם ניתנה התורה במדבר. כשם שמדבר אינו נזרע ואינו נאבד, ככה מקבל עליו עול תורה, פורקים ממנו עול. וכולי, וכשם שמדבר אינו מעלה ארנון, רוצה לומר מס, כך בני תורה, בני חורין וכו'. ואת ההלכה היא שלא גובים מס מתלמידי חכמים. רבנו, אם כבר הזכיר, אם כבר נזכיר שהרב גץ זצוקל, לא היה מקבל תלמיד בישיבת המקובלים, אם לא היה עובד לפרנסתו. זה היה נכון בהתחלה. אז איך היו התפשרויות עד כמה שאת יודע. כן. אז אולי אם כאן אפשר... בין תורה צריך שיהיה לו דרך מסוימת שצריך, אף על פי שלא חייב שיעבוד במשהו בזמן מסוים מנת שלא תורה יותר משמע. אנחנו לא עסוקים עכשיו בפרטים האם הוא צריך להתפרנס או לא צריך להתפרנס ואיך הוא מתפרנס, שזה עסקנו בזה הרבה בשער א' והבינו את כל הדעות השונות בנושא הזה, הרחבנו בזה. טוב, ובזוהר ויחי רשמן ב' ב' דכל מן דידע להשתדלה באורייתא ולא השתדל, התחייב בנפשה. וואו. ולא, אלא דיאבין עלה עולה דהרעה ושעבודה בישה. יכתיב, ויששכר וית שכמו לסבול, ויהי למס עובד. האמתי זה יותר טוב. מי שאין לו תורה, עדיף שיעבוד קשה, כי אם הוא לא יעבוד קשה, אז היצרים יחריבו את העולם. מן דסתה אורחה וגרמה דלה למסבל עומלה דאורייתא מיד והיא למס עובד. וכן להפך וכו'. וכן, וכך הדין הלכה בסוכה בשס, שתלמידי חכמים פטורים ממיסים, כמו שאמרו שער הלל לצורה מרבנן למאמר לה יהיבנה קריה תכתיב, נמדה בלא והלך, לשליט למרמה עליהום. כן? ושם רב הונה ברבי חייה, שדה קרגה רבנן, אמר לרב נחמן בר יצחק, עברת דאורייתא הדנביאים הדכתובים בכתיב וכו', כמו שאמרו שם דרבנן, לא צריכה נתירותא. מה זה היה? מדובר שם על מס, על בניין החומה. בניין החומה, תעזוב, זה מס חריג, לא צריך שתלמידי חכמים ישלמו את זה. למה? תגיד, החומה שומרת על העיר? תלמידי חכמים שומרים על העיר. כן? הם פטורים מן המס. רוצה לפי זה שאם רוצים לפתור תלמידי חכמים מס, אז צריך קודם כל לבדוק שהוא תלמיד חכם. מי שיאמר, אני תלמיד חכם, פטור ממס. בבקשה, תעבור בחינם. נראה. לפי הציון שתקבל, כך יהיה אחוז הפטור שלך. בחינה של מי? זאת השאלה. בחינה של מי? כן? למשל, מרץ יעבירו אותו שמבחן. כן? צריך לעבור בחינה. אתה אומר שאתה תלמיד חכם. בוא נבדוק אם אתה באמת. דבר נוסף, מה זאת אומרת שהוא פטור ממס? מאיזה מס? על מה? על ההכנסות שלו, נכון? מאיפה יש לו הכנסות? הוא עובד. כלומר, מדובר תלמיד חכם שעובד, והוא פטור ממס על העבודה שלו. למשל, יש כמה טובות כאלה שעושים, למשל, תלמיד חכם מוכר עגבניות. מה הדין? מגיע לשוק? יהיה
מגיע לשוק עם הטנדר שלו מלא בעגבניות. מה עושים? נותנים לו ראשון. נותנים לו ראשון, זאת אומרת, סוגרים את כל הבסטות של עגבניות. עד שהוא גומר למכור את העגבניה האחרונה, ואז הוא הולך הביתה וממשיכים למכור. נכון? למה? כדי שהוא ירוויח זמן. אומרים את הדין חכם, הוא לא יכול לעמוד כל היום על הבסטה, אז הוא מוכר את הכל בהתחלה, אחר כך ימכרו אחר. אבל הוא מוכר עגבניות. העגבניות שעגבניות זה לא דוגמה טובה, למה? כי בימי חז"ל לא היו עגבניות. אבל אני השתמשתי בזה לדוגמה, רק כדי להמחיש. כן, בבקשה. על השאלה, אבל אם הרב מוכר עגבניות? האם אני מוכר עגבניות? אתה רוצה לקנות? בוא נדבר אחרי השיעור ככה. יש עניין של פרגמטיות. אתה רוצה, נסתר לך משהו. אתה רוצה, אני אקנה עגבניות רק כדי למכור לך. אתה רוצה, אתה כל כך רוצה. כן. יש כאלה שמעדיפים לא למכור לי עגבניות, אלא הם רוצים לזרוק עליי עגבניות. אבל זה מסוג אחר. כן. ובתנה דבי אליהו, סדר אליהו רבה. פרק ד' כל תלמיד חכם שעוסק בתורה בכל יום תמיד בשביל להרבות כבוד שמיים אינו צריך לא חרב ולא חנית ולא דבר שיהיה לו שומר אלא הקדוש ברוך הוא משמרו בעצמו. ושם פרק י' ח' אם יש בו באדם דרך ארץ ומקרא לבד מוסרים לו מלאך אחד לשומרו שנאמר קרא ושבחולה קרא אדם תורה נביאים וכתובים מוסרים לו שני מלאכים שנאמר כי מלאכה וסבלך לשמורך. אבל קרא תורה נביאים וכתובים ושנה משנה ומדרש הלכות והגדות ושימש לבית חכמים הקדוש ברוך הוא משמרו בעצמו שנאמר השם שומריך. פסקה זו כואבת מאוד לאור השואה, נכון? בשואה מצאנו תלמידי חכמים רבים מאוד מגדולי עולם שכל זה לא עזר להם, נכון? האמתי שלא רק בשואה, גם בפרעות שהיו. אז מה זה המדרש הזה? זה הכוונה בדרך כלל, אבל יש גם יוצא מן הכלל. אין, השואה זה יוצא מן הכלל, יש לזה סיבות. זה גם שמירה פיזית, מה שכתוב, מה? יכול שהפסקה הזאת הכשילה אותם, אולי. יש בגמרא שרבא אמר יתה ולא אחמינה, שיבוא משיח לא יראה אותו. שאל אותו אביי, למה אתה ירא? הרי אתה תלמיד חכם, לא יקרה לך כלום. נכון? מה יעשה אדם וינצל בחבלו של משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אומר התורה והגמילות חסדים. אז אם כן אומר לו אביי לרבה, לא יקרה לך כלום. כן? הנאיביות של אביי שם, שהוא משוכנע שאם אתה תלמיד חכם, אתה תעבור את השואה בשלום. מה התשואה שם? מה? שמה יגרום החטא. אז איזה חטא? הוא, איזה סוגיה ארוכה. עיין במאמר שלי על יתה ולא אחמינה בחוברת גאל ישראל. אין, אז שם אני מדבר על זה. אז למה אתה שואל? אתה אומר שקראת את זה. אתה לא זוכר. אני מפנה אותך לשם, תקרא שוב. ופי ערך הקיבול אשר יקבל עליו עול תורה באמת ובכל כוחו, כן, לפי זה הערך יסירו ויעבירו ממנו טרדות ענייני זה העולם, והשמירה העליונה חופפת עליו, והוא כבן המתחתה על אביו, ואביו עושה לו רצונו, ומשלים לו כל חפצו, כמו שאמור הזל, כל העוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפצו. וכן ניתן במדרש תהילים, מזמור א', ואמרו עוד שם, שכתוב בתורה ושנוי בנביאים ומשולש בכתובים, שכל העוסק בתורה, נכסיו מצליחים, ובמשלי רבתא, סוף פרשה ח', מה? מה זה? שהוא מקבל על עצמו את העול של התורה. התורה כדבר שהוא מחויב אליו באופן קבוע. ובמשלי רבתא סוף פרשה ח' ויפק רצון מהשם, כל מי שהוא מפיק בדברי תורה ומלמדו ברבים, אף אני בעת רצון מפיק לו רצון וכו'. ומזונותיו מוכנים לו תמיד, בלא שום עמל והגיעה מותרת להם, מועטת עליהם, כמו שאמרו שם בפרק אשת חיל, כל זמן שתלמיד חכם יושב ועוסק בתורה וכו'. ולא עוד אלא שקדוש ברוך הוא ממציא לו מזונותיו בכל יום ויום, שנאמר, ותיתן טרף לבית האופתנה דבליהו, סדר אליהו רבה, פרשה י"ח, ברוך המקום ברוך הוא, שבחר בחכמים ובתלמידיהם וכו', כשם שהם יושבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ובכל מקום שהוא פנוי להם וקוראים ושונים לשם שמיים ויראה בלבבם, ומחזיקים דברי תורה בפיהם ומקיימים עליהם הכתוב, הפסוק, טוב לגבר כי שרון מנעוריו, כך כביכול הקדוש ברוך, כך כביכול אפילו הם ישאלו את כל העולם כולו בשעה אחת, הוא נותן להם מיד וכו'. ויתר על כן, אלא, הגם שהוא עצמו ודאי בורח מהכבוד וגדולה,
כי בלא זה בלתי אפשר בעולם כלל להיות עוסק בתורה לשמה, ולא תתקיים אצלו כלל, כמו שאמרו זה על פרק מעלות התורה, אל תבקש גדולה לעצמך ואל תחמוד כבוד. כי האדם אסור לו לפנות דעתו, לפנות דעתו לזה כלל. אמנם גדול ההיצע יתברך שמו נותן לו שמחה וגדולה בעל כוחו. כמו שכתוב בתנא דבליהו שם, ברוך המקום ברוך הוא שבחר בחכמים ובתלמידיהם, כמו שהם יושבים בבתי כנסיות ומדרשות בכל יום, וקוראים בשם שם שמיים ויראת שמיים בלבבם ומחזיקים דברי תורה על פיהם ומקבלים עליהם בשמחה עול מלכות שמיים. כך כביכול הקדוש ברוך הוא נותן להם שמחה לצדיקים בעל כורחם שלא בטובתם. עד כאן. וכמאמר הכתוב, אך טוב החסד יפלוט מכל ימי חיי, רוצה לומר גם שאני בורח מהם, הם הרודפים אחריי בעל כורחי. כן. שמה ש? כי זה מגונה לרדוף אחרי הכבוד. הם לא צריכים את הכבוד בשביל שאין תורה לשמה. אבל זה כבודו של הקדוש ברוך הוא שהם יקבלו כבוד. זה מכבודו של השם שמקבלו? כן, שהוא יכבדו. כי מכבדי, אכבד. ובוזי יקלו. אבל אז השם כביכול מונע מהם להמשיך לכבד אותו. אז דיברנו על זה, שיש בעיה. איך יכול להיות שצריך לכבד, למשל, אני צריך לכבד כל אדם, נכון? אבל כשאני מכבד אותו, אני מכשיל אותו, כי הרי על ידי זה, הוא ירדוף אחרי הכבוד. אז אולי עדיף היה שלא לכבד שום אדם, כדי לא להכשיל אותם ברדיפת הכבוד. מה התשובה? אתה מכבד אותו מצד הנשמה שלו, לא מצד ההרגשה הטובה שיש לו. אלא נשמתו ראויה לכבוד. כן, מה אתה אומר? כל הפסקה הזאת, זה בעצם אומרת, שכאילו, אל תתנות, לא נביא עם חזן, אבל אתה פה, כאילו, הכל מלומד ו... זה מה שכתוב, נכון. זה... זה נשמע קצת פחות... הזוי. כן, ברור. אז זה על דרך הגוזמן. טוב, עד כאן להיום. שלום.